דבר אחד, והיה זה לשון שמחה. עקב זה לשון זלזול במצוות שאדם מדורך, דש בעקבם. שתי דברים האדם צריך להתחזק בהם. קיום המצוות שהוא מקיים, הוא חייב לשמוח בשעת קיום המצווה. אם הוא בא לבית הכנסת, הוא בא, עוד פעם, יאללה, בסדר. אז הוא לא שמח במצווה, אין לו שלמות של המצווה, והוא לא תיקן את המצווה. אפילו שהוא התפלל, התפילה שלו היא לא שלמה. הוא ניח תפילין, הוא עשה, הוא למד תורה, אבל הוא למד ככה, בכוח. זה לא נקרא לימוד תורה. לכן הוא אומר, והיה, מתי יש שמחה לאדם? דווקא כשהוא מקיים את המצוות בשמחה. לכן הוא אומר, והיה, אין והיה ללשון שמחה. עקב, לשון זלזול במצוות שאדם דורש בעקבה. אדם יעריך כל מצווה קטנה. בוא לבית הכנסת, הוא רץ, מה יש בבית הכנסת? יש שיעור. בסדר, זה לא תפילה, זה לא... אדוני, השיעור הזה והצעדים האלה שהלכת, קיימת, קנית לך את העולם הבא במילים, בצעדים קטנים שבאת לבית הכנסת. יהיה רצון שנזכה על ידי קיום המצוות לכל הברכות ולכל השפע, וכן יהיה רצון לומר אמן.